סיפורו של גילוזאורוס. לפני המון שנים, אי שם, בליבו הסוער של מדבר הטטיס, בקע לו גילוזאורוס. לאחר שטרף את קליפת הביצה, הבינו בשכונה שיש מיד לאפות עוגה. ועוד עוגה, ועוד עוגה, ועוד עוגה. וכך בגיל יומיים, צמח לו גילוזאורוס אל השמיים. גילוזאורוס שוטט לו ברחובות העיר, בדרך כלל בגפו, כי בני גילו לא רצו בחברתו. זה לא פשוט להיות ילד חייזר, במיוחד כשהטעם המוזיקלי שלך כל כך מוזר. כעבור 33 שנים, וכנגד כל הסיכויים, הצליח גילוזאורוס בחיים. עם אישה יפה ועסק מצליח, בפורטוגל בלונים הוא מפריח. מזל טוב גילו! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לגילו! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לגילו! חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת לגילו! חג לא שמח וזר לא פורח, מזל מזל טוב!